היי, שלום לכם, אני עמית אופיר, אני הבעלים של חברת מינוף עסקי, נעים להכיר ואני שמח שאתם כאן בעמוד של המתחם החדש והיוקרתי שלנו, פרימיום ביזנס סנטר של מינוף עסקי. במתחם הזה אני רוצה להזמין אתכם לקחת בו חלק כסוחרים שלנו, כבעלי עסקים שרוצים להתקדם ולהתפתח, אנשים שרוצים להכיר את חוקי הפרימיום ורוצים למכור מוצרי פרימיום ורוצים לצאת לחופש כלכלי. אז אם אתם שואפים לצאת לחופש כלכלי, המתחם הזה הוא בעצם מתחם שמרכז את כל המעטפת של שירותי החברה. יש לנו יותר מ-600 סוגים של שירותים שהחברה מציעה בדרך לחופש כלכלי, בין אם זה שירותים שקשורים להתפתחות האישית שלכם, בין אם זה שירותים שקשורים להתפתחות העסקית שלכם, ובין אם זה שירותים שקשורים להתפתחות הפיננסית שלכם. בעזרת שיטה מאוד מאוד ייחודית שפיתחתי, שנקראת חופש כלכלי תוך 5 שנים, או אפילו פחות, למי שלא מכיר, אז המשחק הזה זה משחק שיש בו את ערכת הלימוד והמשחק, כולל ספר, שמסביר איך לצאת לחופש כלכלי לפי השיטה הזו. זו שיטה שפיתחתי במהלך השנים. אני היום בן 43, וכשהייתי בגיל 35, אחרי יותר מ-15 שנה של היותי בעל עסק, שורד ומנסה למצוא את הדרך שלי כדי להתפרנס בכבוד וכדי להיות חופשי ולהגשים את החלומות שלי, הצלחתי להרכיב ולחבר את כל הנקודות אל שיטה אחת שמ-2016 אני מיישם בחיים שלי, שמבוססת על 3 עקרונות. אחד, ערוץ הכנסה שוטף שאני בשליטה עליו, שזה העסק, עסק של 1,000,000 שקל בשנה ויותר, או עסק בסטנדרטים שאתם שואפים אליהם. זה יכול להיות 30,000 בחודש, 50,000 בחודש, 70,000 בחודש, 200,000 בחודש. זה באמת מספרים שהם תלויים ביכולות שלכם וברעב שלכם. אבל קודם כל צריך שיהיה את העסק היציב שמכניס, או את ההכנסה היציבה שנכנסת על בסיס קבוע. אחר כך אנחנו הופכים את ההכנסה הזאת ומייצרים ממנה השקעה או השקעות שהופכות את המקור הכנסה האחד הזה לריבוי של מקורות הכנסה. וברגע שיש לנו ריבוי של מקורות הכנסה וחלקם הופכים להיות גם פסיביים, אנחנו מתחילים להתקדם מחודש לחודש לעבר המצב שבו אנחנו נכניס פסיבית יותר ממה שאנחנו מוציאים כדי לחיות. זה יהיה היום שבו אתם תהפכו להיות אנשים חופשיים, שיהיה לכם חופש כלכלי, יציבות כלכלית, חוסן כלכלי, שתוכלו להיות באמת האנשים שאתם רוצים להיות, להגשים את החלומות שלכם ולא לוותר על שום דבר בגלל כסף. ויחד עם זאת, תהיה לכם אחריות כלפי המשפחה שלכם, הילדים שלכם ועצמכם והסביבה הקרובה. כשאתם יודעים בצורה מאוד מאוד שיטתית איך לשלוט בגובה ההכנסות שלכם כדי לעמוד ביעדים ובחלומות ובאתגרים או בדברים שקורים במהלך החיים. אנחנו חייבים ללמוד את זה, אף אחד לא לימד אותנו את הדברים האלו כשהיינו בבית ספר או באקדמיה או במכללה או באוניברסיטה או לא משנה איפה למדתם, ואנחנו צריכים לקחת שליטה על החיים שלנו וללמוד דברים שאנשים צריכים לדעת כדי להסתדר בחיים ולא להיות תלויים באנשים אחרים. אני מאוד מאמין בלהיות עצמאי, זו הסיבה שמעולם לא הייתי שכיר, הייתי שכיר בגיל 16, בשתי עבודות. אחת זה הייתי מנהל מתקן אבובים בשפעים בגיל 16, ועבדתי בראש דשא בתל יצחק. אלו העבודות היחידות שעשיתי כשכיר בחיי, ומאז שאני בן אדם בוגר, שהשתחררתי מהצבא, מעולם לא הייתי שכיר ואני לעולם לא יהיה שכיר, כיוון שאני לעולם לא ימכור את הזמן שלי בשביל מישהו אחר. ואם אתם עדיין נמצאים במקום הזה, אז יש דרך לצאת משם בצורה הדרגתית וסדורה, בשיטה סדורה, כדי שתוכלו לייצר לעצמכם יותר אפשרויות, יותר מקורות הכנסה, מבלי לפגוע זאת אומרת, מבלי לסכן את עצמכם ולעשות זה בצורה מסודרת. ואני מזמין אתכם ללמוד את זה. להיות עצמאי בשטח זה אופי, וזה מחייב אתכם להפוך להיות אנשים שכל הזמן מנסים להתפתח ולגדול ולצמוח, גם ברמה האישית וגם ברמות אחרות, אם זה ברמה העסקית או הפיננסית. יש אנשים שמעדיפים להיות בסוג של מקום או מסגרת כמו שכירים, כי מה שמעניין אותם זה יותר הביטחון והיציבות, והם מוכנים להתפשר על איכות חיים מאוד נמוכה כדי להרגיש איזשהו ביטחון מדומה. זה קצת כמו להיות בת יענה, כי הרבה פעמים אנחנו חושבים שהמקום שלנו הוא בטוח, אבל גם מאחורי המקום שלנו יש איזשהו בוס שהוא מנהל את העניינים, ואם הוא בעל עסק שלא יודע לנהל את הדברים מספיק טוב, או לחילופין שיש כל מיני דברים שהם לא צפויים שקורים, כמו מה שהיה עם הקורונה, אז הרבה אנשים שהיו שכירים וחשבו שהם בטוחים, פתאום נפלטו ממקום העבודה ויצאו לחל"ת, והתחילו בעצם לגלות שאין להם שום ביטחון למעט היכולת שלהם לפרנס את עצמם.
וזה קישור שצריך לדעת, קישורים שצריך לדעת ולבנות אותם, וזה בדיוק מה שאנחנו עושים בחברת מינוף עסקי. אנחנו מחזקים את השליטה, מחזקים את הקישורים האלו, מלמדים הרבה מאוד דברים מאוד חשובים על החיים עצמם, על איך להסתדר בחיים, על איך להפוך להיות בן אדם שמכירים אותו בכל מקום, גם בארץ וגם בעולם, על יצירה של ריבוי מקורות הכנסה שלא תלויים זה בזה, כך שגם אם תחום אחד נפגע, או לחילופין אם אתם תלויים במקום גיאוגרפי, או נישה מסוימת, כמו תיירות שפתאום נפגעה, אז יהיה לכם את היכולות בצורה יצירתית וגמישות מחשבתית וכלים עסקיים, איך תמיד להיות בפיק של המחירות ואיך תמיד להתפרנס בכבוד מהתשוקה שלכם. אם זה מעניין אתכם, אני מזמין אתכם למתחם הזה, זה מתחם שתוכלו לסחור בו את השעות, לסחור בו את המשרדים שלנו, להגיע לשם וללמוד, לקבל הדרכות, יש לנו שם אולפן וכיתת לימוד ויש לנו שם אופן ספייס שתוכלו ליהנות ממנו, עם אווירה מאוד מאוד כיפית של חופש כלכלי ואווירה של לייפסטייל וכל מה שבאמת אנחנו חולמים עליו בחיים, שם אנחנו נרכז את הדברים האלה ואתם יותר ממוזמנים מלהגיע. אם מעניין אתכם פרטים נוספים תשאירו ואנחנו נחזור אליכם ונראה בדיוק מה יכול לעזור לכם כדי להתקדם לחופש הכלכלי שלכם. תוכלו כמובן להשתמש באולפן שלנו לצילומי תדמית, לסרטונים, לפודקאסטים, ללייפסטרים, תוכלו להשתמש בשירותים שלנו של יחסי ציבור, לבנות לכם אתר, לעזר בנו לבנות צוות מחירות, צוות שיווק, לכתוב ספר, יש לנו את הוצאת רב מחר, יש לנו טיולים עסקיים שאנחנו מוצאים ברחבי העולם להתפתחות אישית ובניית לייפסטייל וחופש כלכלי, השקעות נדלן, כל הנושא הביטוחי, סוכני ביטוח שלנו מאוד מאוד חזקים וטובים ואכפתיים, שלא כמו הרבה סוכני ביטוח שרק מחפשים את הלקוח הבא כדי ליהנות מהכנסה פסיבית ולא רוצים לשמוע ממנו. אז הצוות שבניתי הוא צוות מאוד מאוד מוקפד עד הפרט האחרון, אנשים אכפתים, אנשים מחויבים, אנשים רתומים שכל מה שמעניין אותם זה ההצלחה שלכם. אני מזמין אתכם להיות חלק מהמשפחה הזאת. מינוף עסקי זו חברה עם הרבה הרבה מאוד ניסיון, הרבה מאוד בעלי עסקים כבר עברו תחת הידיים שלנו ואנחנו גדלים וצומחים ורוצים כל הזמן להשתפר ולגדול ביחד עם הלקוחות שלנו. אז יש לקוחות שהתחילו איתנו ממסלול מאוד מסוים והיום יש להם נכסים ויש להם הרבה דברים בזכותנו, וזו המגמה שלנו, לעזור לאנשים לצמוח ולגדול. אין לזה סוף, אין לזה גבול, ואנחנו תמיד מחפשים את הדרך לרמה הבאה, גם בארץ וגם בעולם ואולי אפילו מעבר לעולם שלנו. אז יום אחד אנחנו אולי יהיה לנו סניף במקומות נידחים יותר. למי שמכיר אותי ומכיר קצת את האופי שלי אז יודע שאני צוחק, אבל אני לא ממש צוחק. תעקבו, תסתכלו, תלמדו יחד איתנו ותגיעו להישגים שלא חלמתם שאתם מסוגלים, בזכות הצוות, בזכות המחויבות, בזכות השיטה, בזכות המעטפת הזאת שבניתי, שבאמת אין כזה דבר בשום מקום אחר. אתם מוזמנים ואנחנו נשמח לקחת אתכם ביחד איתנו. להתראות בינתיים.